אני נמצא פה עם תושבי שדה בועז, עוד אחד מהיישובים בהתיישבות הצעירה. יש 70 יישובים, 25 אלף תושבים של מדינת ישראל שעובדים, משלמים מיסים, משרתים בצהל, והם אזרחים סוג ב'. משך 12 שנה נתניהו לא עשה כלום כדי להכשיר את כל ההתיישבות הזאת. ביום הראשון שלי בתפקיד כראש ממשלת ישראל אני חותם על אישור מלא להתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון. זה אפשרי, תאמינו, זה אפשרי. צריך לפרוץ את תקרת הזכוכית, להפסיק לפחד ולעשות.